בוא נעלה לקו את צביקה עידן, מאמן. וואו, המורה שלי, אין עליו. שיענה. או, שלום צביקה. איזה חתיך, וואו. אין עליך. קודם כל, המון המון מזל טוב על הנכדה. איך קוראים לה? יאלי. שרק ברכות, תזכה לראות אותה, לקבל המון המון נחת. רק נחת. תודה רבה. אז עכשיו אני הולך להעלות את הסרטון הזה. כל מי שצופה, אני רוצה שתכירו צביקה עידן, שהוא מורה מספר אחד בארץ למאמנים. אני למדתי אצל צביקה קואוצ'ינג ו-NLP משותף, ופשוט אין עליו. אין. אני למדתי בארצות הברית את זה טוני רובינס, ואם אני יכול להגיד, אם יש מישהו בארץ שהוא הטופ, זה צביקה עידן. אז צביקה, אנחנו מתקשרים אליך בימי הקורונה והמשבר הזה שמסתובב, וכולנו באותו ספינה, כולנו עוברים קשיים, והחיים שלנו השתנו, ונתקשר אליך לקבל קצת ממך איך עוברים את הימים האלו, ואיך אנחנו יכולים להפוך את הקושי לקצת יותר הקלה, להשתמש בזמן שלנו יותר טוב. ואני מוסר את השידור אליך. ומה אני יכול להגיד יותר ממה ש... אני כל כך אוהב אותך, אין עליך. תודה, לנצמן, באמת מהתלמידים המובילים והמצטיינים בקורסים שלנו, באמת, וגם יזם ועושה המון דברים, גם מאמן, גם יוזם פרויקטים, גם עוסק בהכנת פרויקטים, באמת, אין הרבה תלמידים שבאמת כל כך פעילים, ומעבר לזה לומדים להם הרבה יותר ממה שלמדת אצלי גם במקומות אחרים, כולל, הזכרת פה טוני רובינס, שהוא אחד הגדולים בעולם, עם לוחה גדול בתחום הזה. כן. אז באמת, אוקיי, כמה מילים באמת לגבי משבר הקורונה? הדבר הראשון שבאמת עלה לי בראש שפרץ לנו את המשבר הזה והתחילו הלוגות והספקים קרסו ומיליוני אנשים בעולם הגיעו למצב של פיטורים, פוטרו, יצאו לחל"ת, איבדו את מקור פרנסתם, היה שבעצם הדבר הראשון שנכון לעשות זה לזכור את מה שאמרה דווקא ביירון קייטי, והיא אמרה אל תריבו עם המציאות, זאת המציאות, זה מה שיש כרגע, אין משהו אחר. והמציאות הזאת היא כרגע זמנית, כמובן, אבל לא ברור מה יקרה אחרי שהיא תיגמר. כיוון שלמרות שהיא זמנית, אני חושב, אני מעריך, שהמצב לא יחזור להיות כמו שהיה קודם. אלא יהיו הרבה דברים שונים בהיערכות מחדש, גם בישראל וגם בעולם, של... גם בתחום העסקי, גם בתחום החינוכי, בכל התחומים. ואני רואה את זה בכל מקום. עכשיו, באמת, אחד הדברים זה שיש כזה, קוראים לזה פרישמיש לפעמים, כאילו, שהקדוש ברוך הוא מחליט להרבב ולסדר את הדברים החדש, אז אנחנו צריכים לחשוב רגע אחד, אוקיי, זה המצב, איך אנחנו יכולים מהמקום הזה לצמוח ודווקא להרוויח יותר? זאת אומרת, לא רק להפוך את הלימון ללימונדה, שזה המשפט הרגיל, אלא לייצר עוד ועוד הכנסות ויכולות ותחומים, כי אחד הדברים המעניינים בתקופות כאלה, זה שהחלשים לא שורדים. והחלשים זה בדרך כלל אנשים שיש להם פחות יוזמה, שיש להם פחות יכולות בתחום הספציפי שהם עוסקים בו, ואז גם ככה הם מרוויחים די מעט, ואז מגיע משבר כזה, וזה מוריד אותם לקרשים, והם לא מתאוששים מזה. ואז מי שמרוויח זה החזקים. כי כשהשוק חוזר, הוא חוזר בלי החלשים, שבסופו של דבר לקחו נתח שוק מסוים. אז עכשיו החזקים יכולים, אם הם באמת עושים דברים בצורה יצירתית ויזמית, הם יכולים לקחת ובאמת לפרוץ קדימה. אני... אתן דוגמה למצב שקרו דברים בעולם, חלו שינויים דרמטיים, חברות שלא התאימו את עצמם, עפו החוצה. הכי בולט, זאת אומרת, לא שרדו את זה. נכון.
בולטת היא הדוגמה של קודאק. קודאק הייתה חברה, עדיין קיימת, אבל מאוד מאוד קטנה, פעם הייתה חברת ענק, שעיקר הייצור שלה היה פילמים למצלמות, גם מצלמות, אבל גם פילמים למצלמות. וכשהתחיל להתפתח הצילום הדיגיטלי, בקודאק אמרו, המנכ"ל של קודאק אמר, זה לא זה, זה לא יחזיק מעמד, זה האיכות היא לא אותו דבר כמו פילמים וכו', והם פספסו, וחברות אחרות בשוק שהבינו את הפוטנציאל האדיר ושהפילמים הולך להיגמר, למעט הדברים מאוד מאוד מסוימים ובודדים, חברות אחרות נכנסו לשוק ובעצם אכלו לקודאק את השוק שלהם. לקודאק הלכו וירדו, הלכו וירדו, עד שלמעשה היום הם כמעט לא קיימים. הם בוודאי לא קיימים באותם היקפים שהם היו קיימים בעבר. יש להם איזה דברים מיוחדים, ספציפיים שהם עושים, אבל באמת בסדרי גודל הרבה הרבה יותר קטנים ממה שהיו בעבר. מעשה כמעט נעל. ויש עוד דוגמאות לחברות שלא התאימו את עצמם לעולם החדש. ואני מזמין את האנשים להבחין היום למשל באחד הדברים שתפסו המון עוצמה בתקופה הזאת. אחד זה האינטרנט. עכשיו העולם החרדי הוא קצת בעייתי, אבל תכף נדבר עליו, כי יש דרך לעשות אותו גם בצורה מסוננת וטובה. הדבר השני זה למידה מרחוק שהיא מתלבשת על האינטרנט. והיום לא רק למידה, גם מסחר או כל הפעילות, מה שנקרא מרחוק, או שקוראים לזה מקוונת, היא במילה קוף. כן. אמהות קוף, סליחה, שבעצם עושים פעילויות גם בקניות וגם בלימודים וגם בהדרכות למיניהן. וגם בטיפולים אפילו, באימונים, עברנו לעבור לטיפולים, אימונים וכולי מרחוק. יש לזה כמובן גם חסרונות, אבל יש לזה המון יתרונות, ויש תקופות שאין משהו אחר. אז אנחנו רואים היום למשל שיש חברות, למרות שהשוק דוח בהרבה מאוד דברים, ויש היום בארץ למעלה ממיליון מובטלים, תבינו את הפגיעה הקשה בכלכלה, זה מטורף. מטורף. אבל יש היום חברות שחסר להן כוח אדם, חברות שגדלו בצורה היסטרית, אם נסתכל על הסופרמרקטים. כן. סופרמרקטים זה יומם הגדול, יצרני הביצים זה יומם הגדול, אוקיי? כן. תחום זורן הוא באמת קיבל באמת תנופה בלתי רגילה, אבל לא רק. אם נסתכל על חברות כמו זום שמטפלות בלמידה מרחוק, זום הגדילה את הנפח שלה במאות אחוזים בתקופה הזאת, בצורה מטורפת. עכשיו, הם לא היחידים בשוק, אבל הם מאוד מהר התאימו את עצמם, הם באו במחירים זולים, הם באו בצורה פשוטה, הם באו באופן שהם פשוט לקחו את רוב השוק, והיום כשאתה שומע גם אנשים מתבטאים בתקשורת, הם לא מדברים אפילו למידה מרחוק, הם משתמשים במילה זום. בדיוק, כן. שהם כמו מוטורולה למכשירי קשר, זום ללמידה מרחוק. אני מתחרט שלא קניתי מניה בזום. נכון. אגב, אני משתמש בהם כבר 3 שנים. כן? כן, כי אני מלמד קורסים בחול. אז אני מלמד בזום. נכון, אתה מלמד בברוקלין וכו', כן, כן. בבורו פארק, נכון? נכון, כן. אז נתתי שתי דוגמאות, יש כמובן עוד הרבה דוגמאות אחרות, של אפילו נתן לו דוגמה קטנה, משלוחים. חברות המשלוחים, שבמיוחד משלוחי מזון, אבל לא רק, הם גם כן קיבלו פריחה בלתי רגילה, ויש שם מחסור אדיר בעובדים וכו'. מה שכן, דווקא החברות האלו, לפני שהתחיל המשבר, הם היו בקריסה מסוימת. עכשיו זה ממש התהפך על עצמה. נכון מאוד, נכון מאוד. ואנחנו לכן, בעצם למה אני מזכיר את זה? כי אני אומר, אוקיי, יש משבר, אנשים פותרו. הזמן הוא לא לשבת ולבכות, הוא לא לשבת ולהגיד, אוי, למה זה קרה? זה קרה. וכמו שאמרה ביירון קייטי, לא רבים עם המציאות, ומנסים למצוא דרכים יצירתיות לצאת לשוק בצורה שונה. וראיתי כל מיני דוגמאות כבר של אנשים, מה המשבר של הקורונה, חוץ מהאינטרנט וחוץ מהשוקים, של אנשים שהחליפו מקצוע. ממש החליפו, עבדו בעבודה מסוימת, שבתקופת הקורונה היא כמובן נפלה, כמו חנויות ביגוד או דברים מסוג הזה. כן. ועברו לעבוד במשלוחים ובכל מיני מקומות שבהם יש פריחה. וכמובן, אנשי עסקים מנצלים את זה בתור דוגמה, מחיר הדלק מאוד ירד, כי כמות הנסיעות מאוד קטנה. נכון. אז יש אנשים שמשתמשים בדלק, הם קונים כמויות אדירות של דלק עכשיו, כי הם יודעים שהמחיר יעלה חזרה.
כן. וכו' וכו'. זאת אומרת, יש הרבה מאוד דרכים יצירתיות, וכל אחד מאיתנו שרוצה גם למצוא עבודה או בתור שכיר, או אפילו בתור עצמאי, צריך לעשות עבודה מחשבתית, לפעמים לא לבד, לקחת אנשים נוספים, ולעשות מה שנקרא סיור מוחות, של לאן זה הולך? צביקה, אתה אומר משהו כל כך חשוב, אני מאוד אוהב את זה, אבל אני שואל שאלה, אלו שמסתכלים עכשיו צופים, יש כאלו שעכשיו יושבים על הספה, התפטרו או שיצאו לחל"ת, ואומרים לעצמם, איך אני מתחיל? הרי זה נראה שכולם רצים על העבודות ומה שיש ומה שפנוי, ויש כאלו שאפילו לא מנסים. אז כאילו, מה יש לך להגיד להם אלו שמבטרים כבר בהתחלה? כן, אז זהו, אז זאת בדיוק הנקודה שעליה אני מדבר, שאנחנו צריכים לשבת רגע אחד, קודם כל לסוף מעשה במחשבה תחילה. וצריך רגע אחד לחשוב ולעיתים זה לא לבד, אלא זה עם אנשים נוספים מהמשפחה שלנו, מהחברים שלנו, לשבת ולעשות סיור מוחות של עכשיו ומחר בבוקר, מה אני עושה? לאיזה כיוונים אני לוקח? מה פנוי? מה אני יכול לעשות? אני יכול לעבוד בשני שלבים. יש אנשים, ראיתי, שעבדו בהייטק. והחברות שלהם נסגרו, והם עברו להיות שליחים של מזון, אוקיי? וזה כאילו ירידה דרסטית ברמה של... מטורף, זו ירידה מטורפת. גם ברמת ההכנסה וגם ברמת העניין שיש להם מעבודה. כן, יש כאלו שלא נעים להם לעשות דבר כזה. נכון, אבל אין ברירה, אם אתה צריך לפרנס משפחה, זה יותר לא נעים שיזרקו אותך בבית כי אין לך שכר דירה, נכון. או אם לא יהיה לך אוכל להכיל את הילדים שלך, זה עוד יותר לא נעים. נכון. אז הדברים האלה שהם אנשים שמהנדסים, עובדים בחברות אי-טק והחברות נסגרו, הפשילו שרבולים והלכו לעבוד בסופרמרקטים בתור אורזים של משלוחים, כי כמות המשלוחים הייתה צריכה כמות הרבה יותר גדולה של עובדים ממה שיש. אז הם הלכו לאן שיש עבודה. הנכון, די ברור שהם לא יישארו שם. אנשים האלה הם, יש להם השכלה גבוהה והם יכולים להרוויח הרבה יותר. ולאט לאט הם יזרמו עם השוק וימצאו מקומות עבודה שמתאים לכישורים שלהם. אבל כרגע, מחר בבוקר, מכיוון שצריכים למצוא מקור הכנסה, אפשר לחפש את המקורות הכנסה האלה במקומות שלאו דווקא מתאימים כרגע בשלב הזה להשכלה שלי, למעמד שלי, לכבוד שלי וכו'. פשוט כי אנחנו אומרים לעצמנו, רגע, כרגע הדבר שהכי חשוב זה קודם כל לפרנס את המשפחה. או את עצמי, או קודם כל, שיהיה לי כסף לחיות. נכון. שלא יגרשו אותי מהמקום מגורים בגלל שאני אין לי שכר דירה, או שלא יקחו לי את הבית כאילו שילמתי משכנתה, או דברים מהסוג הזה. וזה באמת צרות מאוד גדולות. כן. אז הדברים האלה דורשים קודם כל מחשבה, ולא מחשבה לבד, ואני מדגיש את זה פעם שלישית. לא לחשוב לבד. כי הדבר הזה, הראש שלנו הוא קופסה. וכשאומרים לחשוב מחוץ לקופסה, זה משפט יפה, זה... זו סיסמה נאה, היא לא כל כך קיימת. היא קיימת כאשר מישהו אחר, שהוא באמת מחוץ לקופסה שלנו, יושב איתנו ביחד ויכול... לפנח איתנו. נכון, לשאול כל מיני שאלות, להביא כל מיני רעיונות וכו' וכו', כדי לעזור לנו לצאת מהמצב הזה. יש איזושהי טכניקה, שהיא טכניקה שבנויה על שאלות. אולי... אני יכול לעזור לאנשים שרוצים. זה מצוין. בעצם כאילו להפוך כל בן, בת זוג, כל קרוב משפחה, למאמן עם כמה שאלות, מאמן אישי, כמה שאלות שיכולים לעזור להם, קצת להוציא מה שיש להם בראש החוצה. אז בוא, תן לנו כמה דוגמאות, בבקשה. אז אני אתן דוגמה אחת. יש סדרה של 5 שאלות, שאנחנו אומרים למישהו, תשאל אותנו את השאלות האלה. אוקיי? עכשיו הוא יכול לשאול את השאלות האלה, והוא יכול גם לשאול שאלות נוספות, אבל אלה שאלות, אני קורא לשאלות השלד, שמובילות את התהליך. למשל, שאלה ראשונה זה מה המטרה, מה אתה רוצה, מה אתה צריך. אוקיי? תגדיר לעצמך. אני רוצה לעבוד ולהרוויח לפחות ככה וככה. אני רוצה לעבוד בתחומים כאלה וכאלה. אני צריך לפרנס כך וכך, אני רוצה שזה יהיה באזור גיאוגרפי כזה. תגדיר לעצמך, קודם כל, מה אתה רוצה. כן. ואותו בן אדם שמולו, ששואל אותך את השאלות, צריך באמת, צריך להגיד לו את זה, הוא צריך לוודא שאתה באמת מדבר בפרטים, ולא מדבר בגדול מדי ברעיונות כלליים, אלא באמת, באיזה אזור, כמה אתה רוצה להרוויח, ולא רק אני רוצה לעבוד. ברור שאתה רוצה לעבוד, אבל בוא ניכנס יותר לעומק של הדברים.
אותו בן אדם ששואל את השאלות יכול להוסיף שאלות שלו, שאנחנו קוראים לזה שאלות סגורות. מה זה שאלות סגורות? הן בעצם שאלות שהתשובה עליהן היא כן או לא. אז זה סוג של הצעה, אבל בצורה של שאלה. כן. למשל, בוא אני אתחיל איתך, אני אעשה איתך הדגמה, בסדר? מצוין. עצמן ידידי, מה המטרה שלך, מה אתה רוצה? אני חושב שאתה אחד כזה שבא להתייעץ איתי, בסדר? אני רוצה לעבור את התקופה הזאת, ופשוט שיהיה לי מספיק הכנסה בשביל להחזיק את המשפחה, את הילדים, ופשוט לשרוד את כל המשבר הזה. אוקיי. אז עכשיו, כשאתה אומר שיהיה לי מספיק הכנסה, כמה כסף בערך אתה מדבר? אני מדבר על, בשביל לסגור את החודש, בסביבות ה-15,000 שקל, לסגור את החודש. אוקיי, מצוין. עכשיו, איזה תחומים בערך חשבת עליהם שהם מתאימים? צביקה? שנייה. אנחנו נתקענו שנייה. אתה שאלת אותי איזה תחומים? כן. כן, אני שאלתי אותך איזה תחומים מתאימים לך. איזה תחומים? תראה, אני מאמן אנשים, אני מלמד במסגרות שונים. אז אני אוהב ללמד, אני אוהב לאמן. אני גם אוהב עסקים, אני אוהב ביזנס, אני אוהב לפתוח עסקים ולקדם אותם. אני אוהב את הדברים האלה. מצוין. אז נניח, האם היה מתאים לך, אבל בשלב ביניים, מכיוון שאתה צריך כסף, לעבוד גם במשלוחים? תראה, אני סוג בן אדם, אם אני צריך להחזיק את המשפחה שלי, אני אעשה את זה. אבל באיכות חיים שלי כרגע, זה קצת מוריד אותי... נניח שלא. כן. האם היה מתאים לך, למשל, לעבוד בתחנת דלק בתור מתדלק? גם לא. בשביל המגזר לא מתאים. אז מה כן? אז איזו אפשרויות קיימת? אם אני יכול אולי לפרסם את עצמי כמורה פרטי מרחוק, לעשות בזום שיעורים. אוקיי, מצוין. תראה מה עשיתי עכשיו, בוא נעצור רגע את הדוגמה. נכון. ונראה מה עשיתי. שאלתי בהתחלה שאלה כללית, מה שקורה שאלה פתוחה. מה הדברים שאתה רוצה לעשות? נותן לך 2-3 דוגמאות. ולא בטוח שיש דרך שבאותם דוגמאות היה מגמה איש עבודה. אז ניסיתי לפתוח לך את המחשבה לעוד כיוונים. כן. שלא דיברת עליהם בכלל, אבל אני רציתי לוודא שאתה קצת פותח את הקופסה, מה שנקרא. ושאלתי שתי שאלות שאני הערכתי, שהתשובה עליהם תהיה לא. אבל אמרתי, אולי אם תחשוב דרכם, תגיע לכל מיני רעיונות אחרים שלא חשבת עליהם קודם. ואז שאלתי על אפשרות להיות שליח או אפשרות לעבוד בתחנת דלק. יכולתי כמובן לשאול כל מיני שטויות אחרות. נכון. הרעיון היה, אנחנו קוראים לזה מטוטלת, זה שאלה פתוחה כללית, ו2-3 שאלות סגורות, שהתפקיד שלהם זה להפרות את היצירתיות שלך ואת המחשבה שלך. אוקיי? אז שאלה ראשונה זה מה המטרה שלך. שאלה השנייה זה, ממה אתה חושש? אוקיי, אתה רוצה ללכת לעבוד בתור מורה פרטי, אתה רוצה לעבוד בתור מרצה, דרך האינטרנט, דרך זום וכו'. מה החשש שלך? תראה, החשש העיקרי עכשיו, שבעצם אנשים שומעים על הכיס שלהם, אנשים לא מוצאים כספים כי הם מפחדים, הם לא יודעים מה יהיה וכל שקל שיש להם, אז יש כאלו שלא ייקחו, שפשוט לא ילך. אז איך אתה יכול להתגבר על זה? צריך למצוא את האנשים שיש להם בעצם את האמצעים, והם מעמידים מספיק בשביל להוציא את הכספים האלו. ומה עוד? מה אתה יכול לעשות? אתה שואל שאלה טובה, אני מנסה לחשוב, מה עוד אפשר לעשות? אני אך שאתה תקוע ואתה לא יודע, אוקיי? כי אין לך פתרון, אז אני יכול שוב לשאול שאלה סגורה. האם מתאים לך לחשוב על תחומים שדווקא כרגע אנשים צריכים בהם הדרכה? כן, כן. למשל, תן לי דוגמה. אנשים צריכים הדרכה, קודם כל איך לעבור את הזמן עם הילדים שלהם בבית. יש כאלו שהם מתחרפנים. מצוין. אז בוא ניקח את זה בתור דוגמה, כי אני לא רוצה להעריך. כן. זאת אומרת שהדרכים היא ללכת ולהעביר הדרכה להורים, איך דווקא לנצל את התקופה הזאת, כדי גם לתת לילדים שלהם חינוך טוב, ללמד אותם, ולדאוג שיהיה שקט בבית ולא ירסו לו את הבית. כן, כן. נכון? אוקיי, אז זה הסוג של הדרכה. מה שאני אומר לך, אוקיי, זאת הייתה שאלה, אתה הבאת את התשובה, אני שאלתי שאלה סגורה, ואתה לקחת אותה. נכון. אני יכול לשאול עוד שאלה? אוקיי, יכול לשאול עוד שאלה סגורה. האם מתאים לך, נניח, ללמד אנשים איך לשפר
את היכולת שלהם, אם יש להם סופרמרקט, להגדיל את ההכנסות של הסופרמרקט. ונניח שתרדני לא, לא מתמצא בזה. אז אני יכול לשאול שאלה פתוחה, אז מה כן? כן. וכולי, אתה מבין את הרעיון, זאת אומרת, אז השאלה הראשונה הייתה מה המטרה, השאלה השנייה ממה אתה חושש, השאלה השלישית איך תתגבר על זה. וכשאתה נתקע ולא יודע איך אתה מתגבר על זה, אז אני שואל שאלות שוב פעם סגורות, עד שאתה מגיע לפתרונות אפשריים. מדהים. וככה אני ממשיך לשאול אותך ממה אתה חושש ואיך תתגבר, ממה אתה חושש ואיך תתגבר, עד שאין לך יותר חששות. זאת אומרת שעכשיו אתה כבר יודע מה לעשות, אוקיי? ואז השאלה האחרונה היא, אוקיי, עכשיו בוא נסכם מה תוכנית הפעולה שלך, מה אתה הולך לעשות. אוקיי? אז אתה אומר, אני אלך, נניח, אם זה דוגמה, אני אלך לפרסם בעיתונות, אני אלך, אני אעשה תוכנית רדיו, אני אקפיץ בווידאו, כי אני מומחה בווידאו, וכו' וכו', ואתה מכין תוכנית פעולה, איך לממש את מה שסיכמנו כרגע. כן. אוקיי? יפה מאוד. ואז אחד הדברים שאני יכול לעשות עוד, כדי לתת לך כלי נוסף כדי לממש את זה, זה לדמיין את זה. זאת אומרת, עכשיו, אחרי שיש לך תוכנית פעולה, ואתה יודע איך להתגבר על הקשיים, בוא תדמיין איך אתה עובד ומצליח להקים את העסק החדש שלך. הופך את זה למציאות בראש. נכון, ממש לתמונה, לסרט וידאו. כן. אתה אלוף, אתה מקים סרטי וידאו, אתה מקים סרט וידאו שאתה אומר, אז אני הולך ואני מגיע לזה, ואני מדבר עם זה, ואני שואל את זה, ואז אני משקיע כסף בזה, ממש אתה מדמיין את כל מה שתכננת, בשאלה הקודמת שאתה חמד תוכנית הפעולה שלך, כן. אתה הופך לסרט. ואת הסרט הזה אתה מדמיין כל יום. לפני השינה, אתה מריץ אותו בראש, זה לוקח כמה דקות, לפחות פעם אחת. אוקיי? כל יום. עד שזה נספג אצלך בתת מודע כמשהו שהוא אפשרי בחיים שלך. ואז אתה הולך ומבצע את זה. אני גם ממליץ, במצבים כאלה, לא לעשות את זה לבד. שוב, לקחת ולנסות לחפש מישהו שילך איתך ביחד. זה יכול להיות אישה, זה יכול להיות הורים, זה יכול להיות אחים, זה יכול להיות חברים טובים. נכון. אבל אם אנחנו עובדים בזוג, במיוחד במצבים קשים, שיש לנו גם עול רגשי, תבין, אתה נמצא כרגע, או אנשים שאתה עוזר להם בתהליך, בדרך הזאת, הם בדרך כלל נמצאים באיזשהו... נמצא באיזושהי מצוקה רגשית. אז אפילו שהם פועלים והם עושים את הכל, אנשים שנמצאים במצוקה רגשית, אם הם לא לבד, העסק הולך הרבה יותר טוב והרבה יותר רגועים, כמו שכתוב במקורות, גם כי ילך בגן צל מוות לא יראה רע כי אתה עמדי, זה לגבי הקדוש ברוך הוא, וזה נכון גם לגבי אנשים פה, חברים שלנו וכו'. ואז כשאנחנו הולכים ביחד עם אנשים, אנחנו משתפים אותם, נותנים את תוכנית הפעולה שלנו, יושבים יחד איתם ומריצים אותם, ממש פורטים את זה ליום יום, מה אני עושה כל יום, פתאום דברים מתחילים לזרום. וזה מדהים איך שדברים מתחילים לקרות. ובמיוחד שמכנסים פנים למחשבה יצירתית, ואנרגיה, וכל הזמן נמצאים בפעולה, פתאום דברים קורים, פתאום נוצרות הזדמנויות, פתאום מנצלים הזדמנויות, קורים דברים שמפתיעים אותנו. ואז אנחנו גם מרגישים הרבה יותר טוב, וכמובן גם מרוויחים בסופו של דבר כסף. שכרגע זה מה שצריך להתמקד עליו. זה בעצם כל מה שעשינו, זה כדי למצוא עבודה ולהרוויח כסף בדיוק, כדי לפרנס למשפחה שלנו. ויכול להיות שבתוכנית הפעולה שלנו, אנחנו נגיד, אוקיי, בשלב ראשון אני אהיה קודם כל שליח של פיצות, אוקיי? אני לוקח דוגמה, שזה לא עליה מתאים לי, אבל תוך חודש חודשיים אני אתחיל, אני תוך כדי זה, אני לא עושה את זה במשרד, אני מניח, אבל לפחות מתפרנס קצת, ותוך כדי זה אני בונה את העסק שלי, כמו שתכננתי אותו כרגע בשיחה. יפה. זאת גם אפשר. מדהים, מדהים, מדהים. זה כאילו שלבים שכל אחד יכול להשתמש בחיים שלו מול בן, בת, זוג, חבר, בשביל... להתחיל להתקדם ולצאת מהקופסה פה. נכון, ואני רוצה רק להדגיש שני דברים שחשוב. דבר ראשון, אנחנו צריכים לקחת מישהו, תהייתי את השוב מה, נכון? לא ניתק. אני איתך. אנחנו צריכים לקחת מישהו שהוא, אנחנו סומכים עליו, על שיקול דעתו, וללמד אותו מה לעשות. הוא צריך לעשות לנו את התהליך הזה. כן. אז אנחנו צריכים ללמוד אותו, אוקיי? ואז הוא עושה את זה לנו. דבר שני, אחד הדברים החשובים
זה להגיד אותו בן אדם לא להיות ביקורתי ולא להיות שיפוטי כלפי, אלא לעודד אותנו, אוקיי? וגם כשאנחנו אומרים דברים שלא נראה לו, הוא יכול, הוא לא, לא צריך לחוות את דעתו, דעתו לא כך משנה, הוא לא בא לייעץ לנו, הוא בא לשאול אותנו שאלות, תשים לב, בכל התהליך הזה אין עצות. נכון. הוא לא נותן לנו שום עצה. הוא לא משתמש בעצות שלו, כמו, בדיוק כמו מאמן. משתמש... אבל הוא יכול לשאול שאלות, האם מתאים לך ככה או מתאים לך ככה, ואם לא, אז לא. הוא לא אומר לך כדאי לך. כן. אבל הוא כן יכול לשאול לך שאלה סבורה שמכבדת אותך לתחום מסוים, אבל משאירה לך את הדרך לא לקבל את ההצעה או את השאלה שלו. אז חשוב מאוד להגיד לו שהוא לא נותן עצות, ושהוא לא שיפוטי ולא ביקורתי עלינו. אלא הוא עושה את התהליך כמו שתיארנו אותו כאן כרגע. אוקיי? וכמו שמלמדים אותו. אוקיי? יפה. זהו, זה. אז עכשיו לסיכום, בסדר? כן. קודם כל, נתת לנו... כל כך חוכמת חיים, וזה... אני אוהב את התהליך הזה, ופשוט אתה מזכיר לי כמה מיוחד אתה. באמת באמת תודה. ומה שאתה אומר זה בעצם שאדם צריך להתחיל לזוז, לצאת מהספה, לצאת מהבית, ולהתחיל לקחת דברים לידיים שלו, כי יש כל כך הרבה הזדמנויות כרגע. אנחנו לפעמים חושבים, לא, אין כלום, המשק לא עובד, המדינה לא עובדת, לא, זה לא נכון. אנחנו צריכים לקחת יוזמה ולהתחיל להזרים כסף ממה שכן עובד. ושם אנחנו נמצא. וכן, כרגע אפשר לקחת משהו שהוא לא כל כך מתאים לי, ולאט לאט להתקדם למקום שכן יותר תתאים לי, לערכים שלי וליכולות שלי. אני רוצה להוסיף את זה ולא דבר אחד קטן. שלפעמים אנשים חוששים דווקא בתקופה הזאת להתחיל לפעול, כי לפעמים זה גם עולה קצת כסף, שאתה צריך להשקיע מתוך כסף שאין לך. אז חשוב מאוד למצוא דרך, גם אחים, או עבוד מהבנק עכשיו בערבות מדינה, יש לנו קצת יותר מאשר בעבר, או במקומות כאלה, לנסות למצוא את כל המשפחה, אם יש מישהו במשפחה שיכול לתמוך, ודווקא עכשיו להשקיע, כי עכשיו אחרים, הרבה מקרים, יושבים מה שנקרא בטטה בקורסה, ולא זזים, זה ההזדמנות שלנו לרוץ קדימה. לכן עכשיו זה הזמן כן להשקיע, אפילו אם נדרש להשקיע קצת כסף. ודבר שני, לא לפחד מהאי ודאות. ברור שאנחנו הולכים לדרך שהיא חדשה, היא דרך שלא ניסינו אותה קודם, היא דרך יצירתית. וכמובן יש לגבי האי ודאות מה יצליח. אבל בדרך כלל מה שקורה, ועל זה אפשר לסמוך, שגם אם אנחנו מתחילים ללכת בדרך מסוימת ונתקעים למקום שנראה לנו שהוא לא כך מתאים, אפשר לשנות את הזווית ולשפר את זה ולהמשיך להתקדם. ואז אם אתה רואה אותי עכשיו מתקדמים במין זיגזג כזה, הולכים קצת לפה, רואים שזה קצת לא בדיוק, פונים לפה, אבל תוך כדי התקדמות, הכל עובד תוך כדי התקדמות, ולא לפחד מהאי ודאות. אלה החיים, אין לנו ודאות בחיים האלה, אוקיי? אז לסיכום גם רציתי, הבנתי שאתה עובד על איזה פרויקט עכשיו, משהו חדש. מה זה הדבר הזה? אנחנו, א', אז לא רק אני ורעייתי שתחי, אנחנו עובדים, זה המרכז הוא של שנינו. שזה הכי יפה. נכון, נכון, אם יש אנשים שיכולים לעזר באישה שלהם, זה מצוין, זה פשוט מעולה, זה באמת, קודם כל אני מקבל לך כסף בכל מקרה, אז אני לא אשיג אותה, אוקיי? נכון. כן, אבל זה הקצת בהומור, אבל באמת זה יכול מאוד לעזור, ששני בני הזוג משתפים פעולה בתהליך הזה. וצריך להיות מאוד מאוד לא ביקורתיים אחד כלפי השני, אלא באמת לעבוד עם, לעבוד זה ביחד. ומה שאנחנו עושים כרגע, אנחנו מנסים גם ליצור מערכת שתעשה גם מערכות של למידה מרחוק, או סרטונים, בתחומים חדשים שלא בהכרח עסקנו בהם עד היום, אנחנו יותר, מכיוון שאנחנו מוסמכים את לשכת המאמנים, וזה דבר מאוד ייחודי, במיוחד במגזר החרדי, כי אנחנו די יחידים הגדולים בנושא הזה. זה הזמן להגיד... כל מי שרוצה לעבור קורס קואוצ'ינג, אצל מרכז אלון, אצל צביקה עידן, זה נאמבר 1, מספר 1, בפרט במגזר החרדי, אבל בכל המגזרים, זה פשוט תהליך גם אישי, כל בן אדם יכול להשתמש בזה אישי, ומי שרוצה להשתמש כפרנסה, זה גם הכנסה, וזה תוספת הכנסה, זה פשוט דבר... כל כך משנה חיים, כל כך מגדיל. אני אישית שיניתי את החיים שלי דרך הלימודים של הקואוצ'ינג, זה פשוט דבר מדהים. זה מאפשר גם בתקופות כאלה כמו הקורונה. אני בתקופת הקורונה עובד קשה.
אוקיי? זאת אומרת... אתה עובד תוספת שעות. נכון. א', יש לי גם עניינים משפחתיים, כי נולדה לנו נכדה נוספת, ואנחנו עוזרים למשפחה שלנו, אבל מעבר לעניין האישי, אני ממשיך לאמן, אני ממשיך ללמד דרך האינטרנט, ובעצם אני עובד כמעט מלא במשך הימים האלה, וכמובן אני גם מתחיל לייצר דברים חדשים בהתאם לרוח הזמן, כמו שלימדתי כאן כרגע. אז כל מיני סוגים של קורסים שבעבר לא היינו עושים, קורסים יותר קצרים, יותר ממוקדים לנושאים מסוימים, שאנחנו בהמשך גם נחשוף ונראה לאן זה עולה. אוקיי? מה הם הנושאים? כן. צביקה עידן, תודה רבה, אין עליך, מתים עליך, פשוט אוהבים אותך כל כך. תודה, תודה. תודה רבה לך על ההזדמנות הזאת, תודה לך. צביקה.